שני בבוקר במיטה מנסה להירדם, יש פה פוקר בממה, תקום כבר יש כאן חפלה. כל שאלה זרוב מאתמול, לי בראש עוד לא מסתחרר, מתלבש דופק חיבוק, היום חוזרים הביתה. מגיע לשיעור גמרא וכולם בכיתה מתכננים את הבריחה שלנו, קולטת הנרגילה שם בפינה, הכי פתוחה במדינה. בסוף שבוע בטן מחכה, פתחנו את המנגל פה על הכיפה, הכל רגוע עם איזה בחורה, הגעתי עם הרכב נתחבב בעוד שעה, ולא חוזר לישיבה, נסעתי לפינה, נרים פה עוד כוסית של וודקה, מי יראי אותי מחר, בטוח לא הרם, עושים תמונת פ"ו. יום שלישי אחרי מנחה והאוכל רק עולה, ישר לפיפה במשרד, תביא איתך את שפרה, עושה עם שמעון את הסלפי, עושה אותי חולה, אולי ניסע היום לים, עזבי אותי יונינה. זה הרגע שלי ושלך להביא את המכה, נתפנק על איזה שעוני, כמה אוכל יש במטבח, בוא תקלוט את הטבח, מספר פה את כולנו. בסוף שבוע בטן מחכה, פתחנו את המנגל בו על הכיפה, הכל רגוע עם איזה בחורה, הגעתי עם הרכב מתחפף בעוד שעה, ולא חוזר לישיבה, נסעתי לפינה, נרים פה עוד כוסית של וודקה, מי יעיר אותי מחר, בטוח לא הרם, עושים תמונת פ"ו. היידה מחזור פ"ו כולם, היידה יאללה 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 יאללה. איפה כולם איפה? בסוף שבוע בטן מחכה, פתחנו את המנגל פה על הכיפה, הכל רגוע עם איזה בחורה, הגעתי עם הרכב נתחפף בעוד שעה, ולא חוזר לישיבה, נסעתי לפינה, נרים פה עוד כוסית, מי יעיר אותי מחר, בטוח לא הרב, עושים תמונת פ"ו.